ישראל חורי, מגבעתיים, שואל, איזה שאלה, ריבונו של עולם, כמו שאומרים, איך אני יכול להיות סבלני יותר כלפי האישה והילדים? עם השאלה הזאת להתחיל. כן, פתחנו חזק, כמו שאומרים. כן, תראה, אני גם בתפקידי כנשיא בית הדין הרבני הגדול, לצערי נתקל בהחלט בתוצאות של כאלו שהם לא סבלניים. אבל ביום שישי אחרי צהריים, פה זה כבר שאלה מיוחדת במינה. כי להיות סבלני בשעה הזאת... קשה מאוד. מאוד, קשה ולא מאוד. משנה אם שבת נכנסת ב-4 או נכנסת ב-7:30. יש איזו תכונה בשעות האלה, נכון? זה האנרגיה עולה, משהו... אתה לפני שבת. לגמרי. איך להיות סבלני? קודם כל זו עבודה אישית, עבודת עמידות. האישיות של האדם מורכבת משכל ומרגש. והאדם צריך לדעת לתת לשניהם את המקום, אבל לתת את האיזונים הנכונים. לתת ולדעת מתי נכון יותר להפעיל את השכל ומתי את הרגש. נדמה לי שבשעות כאלו השכל צריך לעבוד. כלומר, הרגש גם משתולל. הרגש משתולל. אתה הרגיז אותך הילד, המעשה מעשה חמור. אבל מה יועיל אם תרים את הכל? מה זה ייתן אם תכעס? צריך בכל זאת באיזושהי צורה, לעתים כפי שהיו גדולי ישראל, שהיה להם מנהג מעניין. הם היו לוקחים חליפה מיוחדת לכעס, והם היו שמים אותה בחדר השני. הוא היה אומר, כשאני רוצה לכעוס, אני לא כועס. בסדר, מותר לכעוס. אבל הוא היה לוקח את החליפה. עד שהוא הלך לחדר השני ולבש את החליפה, את המעיל של הכעס, בינתיים כבר דעתו התיישבה עליו, וזה נרגע. לקחת מרחב. לקחת מרחב, לקחת נשימה, לקחת אוויר, ולחשוב, אלו ילדים שלך, זו אשתך, אתם... בסופו של דבר, לא רק האהבה ביניכם, אלא גם רב המשותף ביניכם, אל תבזבזו אנרגיה על דברים לא נכונים. אני גם חושב, הרב, תקל אותי אם אני טועה, שלפעמים אדם יכול להתנהג מאוד יפה עם הבריות, להיות מאוד נינוח ונעים, ודווקא בבית, דווקא במקום שהכי צריך להיות, דווקא שם שאין מסכות, אתה יודע, עכשיו אנחנו בעידן של מסכות, המסכות יורדות בבית, גם הפיזיות וגם הנפשיות. אדם מרשה פתאום לעצמו, ודווקא שם, בבית, עם הילדים, עם האישה, עם הבעל, שם אנחנו נמדדים, בתוך המקום הזה שמכירים אותנו על החסרונות שלנו ועל המעלות שלנו. בהחלט. ולכן בבית, זה המקום שבו צריך להתאמץ יותר, גם כי מכירים, וגם כי בסופו של דבר אתם חייבים ביחד לבנות ולהמשיך.